חברים, הגעתם לבית ספר לנהיגה כרמל תחבורה. כרמל תחבורה ממוקמת בשני סניפים מרכזיים. סניף שאתם רואים פה עכשיו זה סניף מרכז הקונגרסים, קרוב לקניון חיפה, והסניף השני שלנו בחוצות המפרץ. על מה אנחנו מלמדים? אופנועים, כל סוגי האופנועים, רכב פרטי, מסע קל, ידני אוטומט, מסע כבד, טרלר, אוטובוס, מונית, אמבולנס, וכמעט כל מה שאתם רוצים. אז חברים, אם אתם רוצים לעשות רישיון נהיגה, אתם גרים באזור חיפה, טירת הכרמל, דליית אל כרמל, עוספיה, כל הקריות, כרמל תחבורה זה המקום בשבילכם. כל סוגי הרכב. היתרונות שלנו, קודם כל זמינות, אנחנו מתחילים מהבוקר עד הלילה. אין לנו כמעט הפסקות, אתם יכולים לעשות כמה שיעורים כל יום, אם אתם ממהרים ורוצים לסיים את הרישיון מהר. כל יום 3 שיעורים, אם אתם רואים פה את החבר'ה, 3 שיעורים ביום, צ'יק צ'ק כמה ימים ומגישים אתכם למבחן. בדרך כלל אנחנו עובדים 2 או 3 מורים, זה יתרון גדול. זה יתרון שאתם יכולים לצאת הרבה לתרגול בכביש. אם אתם לומדים למשל בבית ספר עם מורה אחד, סביר להניח כל השיעורים שלכם יהיו במגרש או רובם. יתרון גדול. אנחנו כבר 40 שנה פה בסביבה. אין אחד שלא מכיר אותנו בכרמל תחבורה. המוניטין שלנו הוא חשוב מאוד, דואגים תמיד להביא אתכם להצלחה בטסט הראשון. אופנועים חדשים, אנחנו דואגים על ה-A1 ללמד על אופנועים, קרוסקי Z400, מאוד קלים ללימוד נהיגה. קדימה, כל מה שאתם צריכים זה להזיז את האצבע, לחייג את הטלפון שלי או לשלוח לי וואטסאפ ומביאים אתכם לטסט ראשון.